ברוך השם, אני מחפש את הפיתה של הפצוע, לראות איפה הפצוע. הנה, תודה רבה, ברוך השם. אני ציפיתי כאן לראות מישהו, ברוך השם, שבח לבורא עולם. חסד גדול, חסד גדול. עובדי השם יתברך. בוא נגיד לכם דבר כזה. אנחנו נכנסנו לממשלה כמה כבר? שבועיים. לא עברו עדיין מהימים של חסד, אבל אני מתנהג כאילו אנחנו כבר שמה תקופה ארוכה. צריך לעבוד קשה, כן? יש הרבה לשנות את התפיסה, את הראש, יש הרבה דברים צריך לשנות. יש גם הרבה דברים טובים, גם את זה צריך להגיד. אבל חד וחלק, אני אעביר את זה הלאה. עמדה הזו לא תלוי במשטרה, זה תלוי בצבא. אבל העניין הזה שראש העיר ששוחרר, זה מטריד אותי. וזה, אני צריך לבדוק גם מה המדיניות. גם אם הוא ראש עיר, אז מה, מותר לו לאיים ברצח ואחרי זה... הם מנסים לבצע את הרצח הזה, אז יכול להיות... שלו, אתה רואה, המחבל הזה שומע את ראש החיים. יש לך הרבה עבודה. וקודם כל צריך לציין כאן, היה כאן נס גדול, מעשה גבורה של אזרח. אגב, אפרופו להקל ברישיונות נשק, לשנות את התבחינים. אבל גם אני יוצא מכאן די מוטרד, משום שראש העיר דהריה איים ואמר מפורשות, אנחנו נפגע בך. ובסופו של דבר אנחנו רואים שאחרי זמן קצר כן מנסים לרצוח. אז אני רוצה לבדוק ולברר ובאמת לקבל תשובה. למה אדם כזה שמסית, שמאיים, לא עצור? ואני אבקש תשובות על הדבר. ומה אתה אומר לאותו בעל חווה שנמצא וחי את החיים ויש לו סכנת חיים יומיומית? כשהכתובת על הקיר? חד וחלק, הכתובת על הקיר, ומדינת ישראל מחויבת. מחויבת לתמוך בו, לעזור לו. הביקור שלי כאן זה גם אמירה מאוד מאוד מפורשת בנושא הזה. אני אעשה ככל שביכולתי שהאנשים האלה יקבלו שמירה, עזרה, כי בסופו של דבר בעל החווה הזה מייצג את הציונות. ובכל מקרה, כאשר ראש עיריית דהריה מאיים עליו, אני לא מבין, לא ברור לי איך הוא לא נעצר.